כל אחד ואחד חייב זכות הרבים. צריך לדעת, זכות הרבים אין למעלה ממנה. אדם כמה שיעשה בצפות, וכל אחד עושה טובים, הלוואי שיספיק לשאת ידי חובתו. לא יספיק. כמה הקדוש ברוך הוא גומד לנו טוב. כמה הקדוש משתבח שמו. אלופינו מעלה שלה קיים. ושאלה כמה גדל, אנחנו מספיקים לעלות אחד מאלפי אלפים. מה יכולים אנחנו להשיב? אבל כשהוא מזכה את הרבים, אין למעלה ממנו. מכניס ילד לבית ספר חילוני, הביאו אותו לבית ספר דתי, לתלמוד תורה, ללמד אותו תורה. מה שאתה עושה, אתה מוציא נפש מישראל. זה קיים עולם מלא, כל נפש זה עולם מלא. לא עקר המדרש, אלא מעשה. צריך לעשות מעשה, ללכת. מישהי שלו השפעה, כל אדם שיש לו השפעה. לדבר עם שכן, עם קרוב, עם ידיד. למה הבן שלך? למה לא ילמוד בתלמוד תורה? למה? יכול להיות אחר כך מרהורות בישראל. כמה זה זכות שמזכה את הרבים? אין אחד למעלה מזכה את הרבים. זכות הרבים תלוי בו. אדם שלמד תורה לעצמו, הדבר שיצא את החבטו של עצמו. אבל לנקודת אחרים, להביא כמה אנשים מסכנים שלא יודעים, שלא מבינים, והוא בא מביא אותם, למד אותם, כאשר ניסה אומן את היונק, לאט לאט, למד אותם לאט לאט, למד אותו תורה, זכות שיש לו, זה למעלה בשמיים. אין אפשר לשכוח אותו. כל זכות שתבח שמו, אין שאחד את הכיסא כבודיך. נותנים לו אשראי, נותנים לו חיים טובים, נותנים לו עושר, נותנים לו הכל. שעד ממני תנגועים לחרתך. זה משהוא מזכה את הרבים. אין למעלה מזה. כל אחד ואחד לא יסמין ידו בצלחת. לא יושב בחמוק ידיים. תלך ותעשה, תלך ותקדיש את עצמך. תשפיע על אחרים, תשפיע על שכנים, תשפיע על קרובים, על ידידים, על מכרים. תשפיע עליהם, דבר אותם. בדחינוהם. לא חסר שאינם בחיים בכוח. לא בחיים ולא בכוח. כי ברוחי אמר השם צבאות. דרכי דרכינוהם, כל נתיבותיה שלום. אשרי מי שעושה כך. אשרי מי שעמדו בתורה ושם נחת רוח ליוצרו.